כתוב ברמב״ם, פרק שביעי מלכות תשובה, גדולה תשובה שמקרבת את האדם לשכינה. שנאמר שובה ישראל עד השם. התשובה מקרבת את הרחוקים. אמש היה זה סנוי לפני המקום, משוקץ, מרוחק ותועבה. והיום הוא אהוב ונחמד, קרוב וידיד. כך כותב הרמב״ם בהלכה ו'. אנחנו רואים בנושא הזה של התשובה משהו ששונה מכל התורה כולה. כלומר, בכל העלייה הרוחנית אנחנו רגילים, ודיברנו על זה פעמים רבות, שכל עלייה היא לאט לאט, לאט לאט. אף בן אדם לא היה אתמול עם הארץ, והיום יהיה תלמיד חכם. אין. אין דבר כזה. בשום תחום שהוא. אף אדם לא היה אתמול עם מידות רעות, והיום הוא מידות טובות. ודאי שלא. הכל לאט לאט. הזורעים בדמעה, ברינה יקצור. שום תבואה לא גודלת בבת אחת. שום עץ לא גדל מהיום למחר. כאן כן. הרמב״ם מגיש אמש. אצל הרמב״ם כל מילה מדויקת בתכלית. אמש והיום. כלומר, מעבר חד וקיצוני. המהפכה שנעשית אצל האדם בירא הרמב״ם ביחס לקדוש ברוך הוא היא פתאומית. היא בקפיצה עצומה, מקצה אל קצה, מה שקוראים 180 מעלות, בדיוק סיבוב קיצוני הפוך. אמש היה זה סנוי, משוקט, מרוחק, תועבה, זה הקצה האחרון שיכול להיות. היום אהוב, נחמד, קרוב, ידיד, לא פרווה, לא באמצע. לא, היום בסדר, גמרנו, סלחנו לך, אתה בסטנד ביי. לא, בבת אחת. מודבק בשכינה, אומר הרמב״ם, אתם שומעים? מודבק בשכינה. בגמרא בקידושין ממתת כתוב, אם אדם מקדש אישה על מנת שאני צדיק, אפילו רשע גמור, מקודשת, שם הערר בתשובה, לבת אחת. ובמדרש כתוב כך, רבי יהודה נשיאה בשם רבי יהודה ורבי סימון, מנהגו של עולם, אדם יורה חץ, כמה מהלך, קור, קוריים, כמה גדול כוחה של תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד שנאמר שובה ישראל עד השם אלוקיך. נותן איזשהו דמיון למרחקים. חץ זה היה הדבר המהיר ביותר אז. אנחנו יכולים להשתמש בפגזים, בטילים. אבל הפרינציפ הוא אחד. התשובה יותר מהירה מהפגזים ומהטילים. אני מגיע בבת אחת עד בורא עולמים. עד השם. כלומר, כוונת המדרש לבוא ולראות את התגובה המיידית של מחשבת התשובה שאצל כל אדם. כמובן לתשובה הרבה דרגות אינסופיות, שהרי כל יום אנחנו חוזרים בתפילה, החזרנו בתשובה שלמה לפניך. אבל אפילו קצת תשובה זה הרבה. אנחנו רוצים על זה היום לשים את הדגש. כי טעות מצויה היא אצל בני אדם, ונזקה מרובה. אני שמעתי עם הרבה אנשים, רב, בן כה אני לא יכול לחזור תשובה שלמה. לא יכול, מאלף סיבות, א', ב', ג', ד', אז בשביל מה להתחיל בכלל? אם אני לא יכול ללך קילומטר, למה שאני אלך מטר?
אין בזה בנקו שום תועלת. בנקו אני אשאר רשע, בנקו אני אקבל עונש. אז כבר נמשיך ככה בדרך. וככה כתוב בנביא יחזקאל שאנשים אמרו לו. כלומר, זאת לא מחשבה חדשה. זאת לכאורה מחשבה די הגיונית, אבל היא נובעת מתוך אי הבנה, אי ידיעה מה זה תשובה. ועל זה אנחנו רוצים לעמוד היום. המעכב בתשובה זה שני דברים. חרטה על העבר, קבלה על עתיד. אלה שני האלמנטים. מה קורה עם אדם שהוא חוטא? הוא רוצה לחזור בתשובה, חוזר קצת, עולה, נופל, נופל, עולה. פגשתי אנשים ולא מעטים, תראה הרב כבר חזרת בתשובה 3 פעמים, 4 פעמים. מה פירוש הדבר? הוא לא מצליח. הוא עולה, מחליק. כמו שקורה לאדם שמטפס הרים. אל תחשבו שמישהו עולה להרים הגבוהים הוא נוסע כמו אופנוע על הכביש. הוא הרבה פעמים מחליק אחורה. הוא די שמח שהוא ניצל ולא ידרדר לתום. הוא מנסה אותו. הוא עקשן. הוא רוצה לעלות. כך גם כאן. האם יש בזה תועלת? או לא? הוא יאושו של אותו אדם מוצדק. בואו נבחן את זה. ברמב"ן בפרשת וילך, פרק למד א' דברים, כתוב על הפסוק. ואמר ביום ההוא עלו על כי אין אלוקיי בקרבי. זאת אומרת, אדם מתחיל להרגיש אני רחוק מאלוקות. לא נמצאת אלוקות בתוכי. הוא לא חזר בתשובה. אומר הרמב"ן, איננו וידוי גמור כעניין והתוודו את עבודם. הוא לא בדרגה הזאת. אבל הוא ערעור וחרטה שהתחרטו על מעלם ויכירו כשמים הם. וטעם ואני אסתר אסתיר פניי פעם אחרת, כי בעבור שיראו ישראל בליבם כי חטאו לאלוקים, ועל כי אין אלוקים בקרבם מצורות האלה. היה ראוי לרוב חסדי השם שיעזרם ויצילם שפרה כפרו בעבודה זרה. כעניין שנאמר, אם נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. ולכן אמר, כי על הרע הגדולה שעשו לבטוח בעבודה זרה יסתיר עוד פנים מהם. לא כמסתיר פעם ראשון שיסתיר בני רחמיו. ומצאום רעות פנים. רבות וצרות, רק שיהיו באסתר פני הגאולה, עד שהוסיפו על החרטה הנזכרת, וידוי גמור תשובה שלמה. אתם שומעים דבר נפלא מאוד בדברי הרמב"ן. ממש. אומר הרמב"ן, אפילו אדם שלא תיקן שום דבר מחטאים. שום דבר. ממשיך בחטא. הרב כותב מפורש. אבל הוא ירהר בתשובה. הוא רק חשב. הוא אומר, אני במצב לא טוב, אין לי אלוקים בפנים. הוא לא עשה שום דבר. לא, זאת לא חזרה בתשובה שלמה, אמת. אבל הוא כבר מקבל פחות עונש. כלומר, גם אותה מחשבה שהוא כופר בעבודה זרה, אומר, לא, לא, עבודה זרה זה שטויות, אבל אבלים. צריך אלוקות, ואין לי. עצם הדבר שהוא מכיר, הוא עוד לא התחרט על העבר, והוא לא קיבל לעתיד. אבל משהו זה גם משהו. חידוש עצום בדברי הרמב"ן. במה שהוא אומר חטאתי, הוא אומר אמת. אז השם יתברך מוחל לו חלק, מקל בעונשו, שלא יהיו לו רעות וצרות כמו אילו לא עשה כלום. הוא אפילו צעד כלשהו. זה גם. לכן צריכים לדעת וגם לומר לזולת וגם לעודד אנשים. ועל זה נאמר, פיתחו לי פתח כחודה של מחט. זו חודה של מחט. זה
השם עוזר אחרי זה לבן אדם לפתוח כפתחו של עולם. אבל תתחיל. עצם זה שאדם מכיר בטעות, הוא עוד לא בדרגה להתחרט. אבל זה לא אמת. צריך אלוקות ואין לי. כבר מקלים בעונשו. והדברים מפורשים בספרו של אחד מגדולי רבותינו, בערך לפני 400 שנה, המבית, בספר בית אלוקים. ספר מאוד חשוב, מחולק לפרקים, שער התשובה, שער התפילה, כתוב בצורה ברורה ובהירה וכל אחד יכול להבין. אז הוא כותב בשער התשובה פרק י' ב', אני אצטט. אף שעניין התשובה הוא חרטה ועזיבת החטא. מכל מקום אינו כי שאר המצוות, שעושה חלק מן המצווה אין לו שכר כלל. כגון, מצווה ציצית הוא בארבע כנפות. העושה בשלוש כנפות לבד, כאילו לא עשה שום דבר. אם אדם ישים ציצית רק על שלוש כנפות, ברביעית לא, ולבש את הבגד, הוא עבר עבירה. הוא לובש בגד של ארבע כנפות, ואחת אין ציצית. כלומר, אומרים או הכל או שום דבר. כמו אדם שילבש תפילין, המקום ארבע פרשיות שלוש, אפס. בתשובה זה לא ככה. אולם בתשובה אחרתה לבד בלא עזיבת החטא מועיל קצת. להפך, עזיבת החטא בלא חרתה. מועיל קצת, כמו שמצינו בתנ״ך, בספר מלכים, באחאב, שנכנע מלפני השם, וקרא בגדיו, וצם ושכב בשק, שנראה כי מתחרט על מה שעשה, ולא עזב כל חטאיו. אנחנו קוראים מה לאחאב נשאר אחאב, איזבל נשארה איזבל. אבל בכל אופן, היה לו איזה מפנה. אם כל זה הועיל לו, כי דכתיב וראית כי נכנע הערב, לא אביא הרע בימיו. הוא כבר קיבל הנחה בעונש, שאותה גזרה שנגזרה נדחתה לדורות הבאים. אם כן רואים מפורש, שגם חזרה בתשובה מעטה רגעית זמנית, לא הולכת ריקה, לא. וגדולה מזו כתב רבינו ניסים בדרשותיו, סוף דרוש עשירי. אם חשב בליבו לעשות תשובה, היינו שנתעורר לעשות, אף על גב שלא שב עדיין, לא חרטה על העבר, לא קבלה על להבא, אף על פי כן הקדוש ברוך הוא מקל עליו מעונשו, ומרחם עליו. וזו לשונו, אפילו מי שמשים בליבו דעת לשוב בתשובה מקל עונשו. עוד לא. זה בתוכנית. מתי? מחר? עוד שנה וכדומה. כלומר, יש לו הכרה שדרכו לנכונה. הוא לא עשה כלום. כבר הוא בדרגה של הקדוש ברוך הוא מקל בעונשו. ולכן אני מגיש שרבה אנשים טועים ומתאים וגורמים נזקים. אומר לבן, תראה, תעזוב. לא הכל או שום דבר. או אתה חוזר על הכל, או אין תועלת בכלום. וזה לא נכון. זה לא נכון. מילן הגדול, רבי ישראל סלנטר, עשה מאמצים מרובים, ביותו בגרמניה, לעזור לכל מיני סטודנטים שהיו כבר באוניברסיטה פורקיאול, שיעברו רק על איסורים דה רבנן ולא על דאורייתא. הוא השקיע בזה הרבה מאמצים. השקיע. לכן כל מעשה קטן, כל מחשבה קטנה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, כן, מצרפה. והיא גורעת מן העונש. היא מקילה על העונש, רבותי, בזה ובבא. לכן אדרבה, צריך לעודד כל אדם, בוא נחשוב ביחד. ואם האדם מגיע להכרה, נכון, טעיתי. נכון, זה לא אמת, אבל הוא לא עשה כלום. הוא עשה צעד. בשמיים מתחשבים בזה.
במדרש רבה ויקרא כתוב ככה, רבי יהודה ורבי ישוע בן לוי נחלקו המוראים בדור הראשון של המוראים. רבי יהודה אומר, תשובה עושה מחצה ותפילה עושה הכל. מפרש שם בפירוש יפה תואר, תשובה לפעמים עושה מחצה, אבל תפילה לעולם עושה הכל. זאת אומרת, עם תפילה בן אדם יכול לכפר כל העוונות. רבי ישוע בן לוי אומר לו, תשובה עושה הכל ותפילה עושה מחצה. תפילה לפעמים עושה מחצה, מכפרת חצי מהעוונות, אבל תשובה מכפרת הכל. על דייטא דרבי יהודה, תשובה עושה מחצה, ממי אתה למד? כל תנא או המורה שאומר משהו, צריך להביא תימוכין, ראיות לדבריו. מקין, שנגזרה עליו גזרה, נא ונא תהיה בארץ. כיוון שעשה תשובה, נמנע ממנו חצי גזרה. ומנין שעשה תשובה שנאמר, ויאמר קין אל השם גדול אבוני מנסו, ומנין שנמנע ממנו חצי גזרה, הדא עוד הכתיב. ויצא קין לפני השם, וישב בארץ נוד. נא ונד, אין כתיב כאן, לפני כן הוא קיבל שתי כללות, נא ונד תהיה, אלא בארץ נוד. כלומר, התשובה שלו הועילה לבטל את הכללה של נא, ונשאר לו רק חצי של נד, ארץ נוד. דבר אחר, ויצא קין מאיכן יצא. מה פירוש? ויצא קין, איפה הוא יצא? הוא היה בחדר, הוא בדירה. אני אומר לו כל הארץ כבודו. רבי יהודן בשם רב אייבי אמר, הפשיל דבריו לאחוריו ויצא כגונב דעת עליונה. פירוש לא השגיח לדברי השם, ויצא. השם אמר לו נא ונד. רבי רכיה בשם רבי אליהו אמר, יצא כמערים וכמרמה בבורו. פירוש ויצא מלפני השם שתשובתו לא הייתה בלב שלם, אלא בעורמה ומרמה. זאת אומרת, אפילו שהתשובה שלו לא הייתה אמיתית, הנה. אחרי זה הוא יצא ככה. זה עזר לו. חצי מהעונש נמחק. זה מה שמדרש מביא ראיה. חצי. אפילו תשובה מזויפת. אבל הייתה תשובה. היה דיבור קצת. קצת זה הרבה. ובהמשך של המדרש כתוב ככה. כיוון שיצא, פגע בו אדם הראשון. אבא שלו פגש אותו ושאל אותו, מה נעשה בינינך? מה אלוקים מניש אותך? אמר לו, קין, עשיתי תשובה ונתפשרתי. מה זה פשרה? פשרה זה חצי עונש. שני אנשים יש להם ריב מתפשרים, חצי חצי. כלומר, אלוקים ויתר לו על חצי עונש, על נע, ונשאר לו על נד. כיוון ששמע אדם הראשון כך, התחיל תופח על פניו. כל כך היא כוחה של תשובה, ולא הייתי יודע. אדם הראשון חטא, חווה חטא, אין שום. לא כתוב שהוא חזר בתשובה. עוד דרך האדם הראשון, לא ידעתי שיש דבר כזה. לא ידעתי. באותה שאמר אדם הראשון, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם. טוב, איך זה מתקשר, מה זה עניין של יום השבת, זה כבר עניין בפני עצמו. מה אנחנו רואים? אדם ראשון נחרד. אם הייתי חוזר בתשובה, מי יודע מה היה? אולי מוותר לי. הנה, רק קין שעשה תשובה לא הכי הכי. ויצא. יגונב דעת עליונה, כבר ויתרו לו על חצי. נו, מה הפצעתי? אדם הראשון.
וכאן עלינו לבדוק נקודה נוספת, שגם היא גורמת לכמה אנשים לטעות. הרמב״ם בפרק ב' מלכות תשובה, הלכה ב' כותב, ומהי התשובה? הוא שיעזוב החותך אתו, ויסירו ממחשבתו, ויגמור בליבו שלעשהו עוד, ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. זו כבר הגדרה מאוד מאוד קשה. התשובה היא רק עם בורא עולם שהוא יודע צפונות הלב, יודע בחוכמתו שהאדם הזה לא יחזור לחטא אף פעם. זו תשובה. רבותיי, אם ככה נסגרה בפנינו כל הדלת לתשובה. כל אדם שחוזר על מה שעבר עבירה כלשהי, בין אם הוא דיבר בתפילה, בין אם לשון הרע, ועוד על... ואחר כך, בעוד שנה, שנתיים, 10 שנים, הוא חזר על זה עוד פעם, רטרואקטיבית נמחקה לו התשובה. זה נועל בפנינו כל הדלתות. מי הוא זה אשר יוכל לעשות תשובה אמיתית? אולי מלאכים. יודע תעלומות, מעיד עליו שהוא לא עזר יותר אף פעם. בין אם זה ראייה אסורה, או כל דבר אחר. התייחס לנושא אחד מגדולי תלמידיו של רבי ישראל סלנטר, רבי יצחק בלזר, זכר צדיק לברכה. בספר שלו, כוכבי אור, הוא שואל מה הפירוש בדברי הרמב״ם. אנחנו מצאנו בכל הפוסקים, בכל הספרים, האדם חזר בתשובה, התקבלה תשובתו. ולפי הרמב״ם, זה הכל עדיין מרחף עד סוף ימיו. הוא מסביר זאת ככה, דברי הרמב״ם. יעיד עליו יודע תעלומות על פי ידיעה שכלית, לא על פי ידיעת הבורא יתברך של יודע עתידות, על הפירוש לפי מצבו הנוכחי של האדם. קוראים לזה בלועזית אקסטרפולציה. לפי המצב הנוכחי, חרטה עכשיו אמיתית, היא אמיתית כן. הוא רוצה לחזור על זה עוד פעם? לא. אם בורא עולם שיודע כל העתידות שבעוד חודש או בעוד שנה או 30 שנה עושה עוד פעם, לא על זה מדובר. לא על זו הכוונה ברמב״ם. אלא בדרך שכלית. פירושו שברגע זה תשובתו היא אמיתית וכנה. זה מספיק. זה מספיק. שוב נחזור לטיעון. הרבה אנשים, מה נחזור בתשובה? אני יודע, מי יודע, תפוס את היצירה, כבר תפסתי 20 פעם. אז בין כה התשובה לא טובה, משום מה אני אתחיל? לא. אם ברגע זה האדם נמצא בנקודת מצב שבורא עולם אומר עכשיו, הוא לא רוצה לחזור לחטא, תשובתו התקבלה. ונביא ראיות לדברים. שוב נחזור לרבינו המביט. מגדולי עולם בדורו של מרן הבית יוסף. והוא כותב בשער התשובה פרק שישי. ראוי לברר עניין התשובה ששב האדם בכל שנה וחוזר אחר כך למה שראתה. כולנו ראש שנה, כיפור, על חטא, על חטא, על חטא, נו בסדר. הוא לא חזר על זה עוד פעם, הוא לא דיבר יותר לשון הרע. אם תועיל התשובה שעשה על עוונות הקודמים, גם כי חזר ולחטא בעתיד אותם חטאים. או נאמר, כיוון שחזר למה שחטא, יראה שלא הייתה תשובתו נכונה או שלמה, ולא גמר בליבו לעזוב. ואומר, אומר המביט ואומר, מה דעתי? כי נראה מדברי רבותינו עליהם השלום, כי כיוון שחזר האדם בתשובה מן החטאים שעשה, וגמר בליבו שלא לעשותם עוד, השם יתברך מביא חטאתו בתשובתו זאת. אם אחר כך חוזר לחטוא,
יצר הרע הוא שפיתה אותו מחדש לחזור למה שחטא. לא היו החטאים הראשונים חוזרים ונאורים אחר שנתבטלו בתשובתו הקודמת. והוא מביא ראיה מן הגמרא במסכת תענית לדבריו. וכן המבית אומר דברים ברורים. אם ברגע זה התשובה היא כנה, נמחק. אם בעתיד חזר, החטא לא נפתח מחדש רטרואקטיבית. הוא רחום יכפר עוון. גם אחד מגדולי הראשונים, רבינו המאירי, בחיבור התשובה, יש לו ספר שלם על התשובה, חיבור התשובה. כותב המאירי כך, מאמר א', פרק ב'. המדרגה השביעית בתשובה היא, מי ששב מחמת יסורים הבאים עליו, זה השב אף על פי שמחשבתו זכה ונקייה בתשובתו, וגמר בדעתו לבל יוסיף לחטאות. לכן אנחנו אוחזים בתשובה מדרגו הנמוכה. והסיבה שהוא חוזר, כי באו עליו צרות, איסורים נוראים. זאת אומרת, לא מתוך הכרה, אלא מתוך מנוסה. ומה קרה בהמשך? או-הו. יכביד את ליבו בעתיות לא רווחה, כמו פרעה. בא לו דם תפרדי הכינים, אמר, סליחה, חטאתי. עבר שבוע שבועיים בלי דם, בלי כינים, חזר לסורו. לכן אני מכיר כאלה אנשים רבים. היו להם צרות, חזרו בתשובה, אחר כך בישמן ישורון ויבט. וישוב וישנה ביבלתו וכל משפטו כל הימים. זה לא פעם ראשונה. אלוקים מביא לו צרות, הוא חוזר בתשובה, הוא מבין למה זה בא, אבל אחר כך נופל חזר על היצרות. ישוב בעת צרתו, יגמור ליבו לעזוב דרכו הרע, ובעת שלוותו, יחזור לסורו וימרוד בשם. זה סגנון רע מאוד. אף על פי שנקרא תשובה, מרמיר איזה תשובה. לא תשובה טובה. לא תשובה מעולה, אבל תשובה. כי קרוב להשתקע בעבירות עד שלא יספיק תשובתו. כי מה יקרה? מה יהיה פעם הבאה? אולי תמות באמצע העבירה, ולא תספיק לחזור. זאת אומרת, רואים במאירי שזה תשובה. למרות שכבר יש קבלות, כן ולא ולא וכן, לא פעם ולא פעמיים. זה לא אפס, זה לא תשובה מעולה. הוא מונה את זה בדרגה השביעית. ויש דרגה יותר נמוכה, זה השמינית. שמינית זה אדם שחוזר בתשובה שלמה, אמיתית, אבל לפני שהוא מת. הוא פחות שהוא הולך להגיד, אז הוא אומר וידוי, כמו כל אחד שמת. גם זה משהו. כמו שאומר הנביא יחזקאל, אבל המצב הקודם הוא קצת יותר טוב. ראינו איפה הוא ראייה נוספת. שהאדם הזה כבר זיגזג הרבה פעמים, חזר ועלה, עלה ונפל, למרות זאת זה משהו. בל לחשוב שזה אפס, זה לא אפס. וגמרא ביומא דף פ"ו, עמוד שני. איך ידע מבעל תשובה? איך באמת בן אדם מקבל את החותמת בעל תשובה? אמר רב יהודה, כגון שבת לידו עבירה, פעם ראשונה ושנייה, וניצל ממנה. זאת אומרת, היצר הרע הביא לו עבירה, והוא לא נפל. פעמיים. אם הוא עבר שני מבחנים, כבר קיבל חותמת בעל תשובה. מחוי רב יהודה באותה אישה, באותה פרק, באותו מקום. נו, זה נשאל אתכם. אז בן אדם פעמיים לא נכשל. זה אומר שב-20 שנה הבאות הוא לא יפול עוד פעם? ב-40 השנה הבאות הוא לא יפול עוד פעם? רב יהודה לא אומר, בוא נחכה עד המוות. ניסיון אחד, ניסיון שני, נמחק לו החטא, הוא בא לתשובה. אדם דיבר לשון הרע. עכשיו פעמיים. הנה מדברים לשון הרע, בן אדם בא לגלול לשון הרע, תעזוב אותי, אין לי זמן. בוא, הלך.
פעם שנייה, הנה, מתחילים להגיד לו, אומר, תשמע, בדיוק אני מהר וזהו, הלך. בורך. ונשלח לו כל הלשון הרות. מה יהיה אחרי זה הוא דיבר? פותחים תיק חדש. אבל העבר נמחק. מפורש, מפורש בדברי רבי יהודה. וכל שכן לפי דברי הרמב״ם, לרמב״ם הייתה גרסה אחרת בגמרא. הלכות תשובה, פרק ב' הלכה א'. כגון שבת עבירה לידו פעם אחת וניצול. ככה הייתה גרסת הרמב״ם, פעם אחת, לא פעמיים, בדברי רבי יהודה. נו, אז הרי מפורש בדברי הרמב״ם, עבר פעם אחת וניצל, הוא כבר בעל תשובה. ואם קרה בעתיד, הוא רחום, יכפר עוון, נצר החדש. תהיינו, יש לטפח, יש לעודד כל אחד אצל עצמו. כשהיצר אמר לו, תשמע, בין כל לא תעמוד בזה, בין כל תיכשל, חבל לזמן, וכל שכן אצל אחרים. נעודד אותם. אין בעיה. לא רק תשמור שבת שלמה. אפילו קצת, שעה אחת. בוא עכשיו שעה אחת לא תעשן. חדום? שעה אחת לא תעשן. ניצל מאיסור סקילה. מאיסור חילול שבת. אבל ככה תראה, בין כה, אחרי שאני אצא מהבית שלך אני מעשן בו, בינתיים הרווחנו משהו, כן. משהו זה גם הרבה. ולא כאותם שחושבים או הכל או שום דבר. מה תועלת? בקצת, הרבה תועלת. היום תאכל כשר, זה הרבה. מה יהיה מחר? שם ירחם. ולהפך רבותיי, מי שיכול לשוב, וכל אחד יכול, והוא לא שב, זאת עבירה מאוד חמורה. מאוד חמורה. וכל שכן, עכשיו באלול, כל שכן בעשרת ימי תשובה. כותב בספר צלח. רבי יחזקאל לנדו, לפני 250 שנה, גדול הדור הנודע ביהודה. בדרשות שלו כתוב ככה. והנה ימים אדירים האלה, שזה עשרת ימי תשובה, סגולתם רב ועצום להרבות תפילה ותחנונים לפני המקום. וכל אשר תמצא ידו לעשות טוב וחסד יעשה. כי הזמן גרמה. ושערי תשובה פתוחים, והקדוש ברוך הוא נמצא וקרוב לכל אשר יקראו, ואם אינו פשוטה לקבל שווים, ואין לנו דוגמתם בשאר ימות השנה. ומי שלא ישוב, אחרי זה מתחייב בנפשו. ודבר זה שהוא נמנע מלעשות תשובה, הוא חמור יותר מגוף החטא והעוון. אתם שומעים? כי הוא מבזה מלכו של עולם הפשוט ידו לקבל שווים, וזה נמנע מלגשת אליו ולבקש לפניו. זאת אומרת, שימו לב טוב, אומר הצלח, אי החזרה בתשובה על החטא חמורה מהחטא עצמו. לדוגמה, אדם חלל שבת, איסור חמור מאוד, איסור סקילה, החמורה שבמיתות בדין. אם הוא לא חוזר בתשובה על החילול שבת, יש לעוון יותר גרוע, יותר חמור מהחילול שבת. אז לכן, כל אחד מאיתנו הרי לב יודע מרת נפשו, שכולנו יש לנו עבירות עד בלי די, כל אחד. לשון הרע, חילות, לצנות, שקרים, ביטול תורה, כעס, גאווה, קינה, שנאה, הסתכלות בנשים, מחשבות זרות, תפילות וברכות בלי כוונה. אם אנחנו לא חוזרים בתשובה, זה יותר גרוע מהחטא. וככה כותב רבינו יונה בשערי תשובה. כאשר השם יתברך שולח ייסורים לאדם להעיר אותו לתשובה. והוא אינו שב, יגדל אבונו ויכפל עונשו.
ובהמשך הוא כותב, כאשר ישמע מוסר החכמים והמוכיחים צריך לקבל דבריהם ולחזור בתשובה, ואם לא יתעורר לכל המוכיחים יכפה לבונו, אותם דברים. ובפני ישוע במסכת ראש השנה כתוב ככה, צדיק גמור, אם יש לו אבון אחד ולא עשה תשובה ביום הכיפורים על זה אבון, הרי הוא כמבעד ביום הכיפורים, אין לך רשע גמור כמוהו. ומשום אחרי נכתב ונחתם לאלתר לביתה, בין בעולם הזה, בין בעולם הבא. הם שומעים על אבון אחד. זה דרך אגב יכול להסביר לנו את השאלה המפורסמת של צדיק ורד. של צדיק, אבל יש לו חטא אחד. ומי זה שאין לו? והוא בדעת צלולה לא רוצה לחזור מתשובה. הוא רוצה להמשיך בחטא הזה. הוא רשע גמור שאין רשע כמוהו. אומר הפני ישוע. נו, בואו נראה את ההפך. יש מצוות עשה לחזור בתשובה. מי שלא חוזר בתשובה והיו לו 200 אבונות, נהיה לו 400. 400-800, נכפל עונשו ראינו. אבל להפך רבותיי, מי שכן חוזר בתשובה והיו לו 200 אבונות, מיד נהיה לו 200 מצוות. גם אם הוא חזר על אותו חטא 300 פעם, דיבר 300 פעם בשנה לשון הרע, ועכשיו הוא חוזר בתשובה, נהיה לו 300 מצוות, כי הוא מתחרט על כל אחד מה-300 עבירות. אז על כל עבירה נוספת לו מצווה של חזרה בתשובה. זאת לא מצווה אחת גורפת. זאת מצווה על כל עבירה והרה אוטומטית, הוא מקבל אלפי מצוות עשה. אם כן, שאנחנו באמת בלב ונפש מקבלים לתקן עבירה כלשהי, מיד האבון נמחק, כמו שראינו מקודם, ולהפך, טונות של מצוות והתוודו את אבונם של חזרה בתשובה נוספות לאדם על כל מצווה. ונוצר מצב של זדונות נעשים לו כזכויות. מכל מצווה של זדון, עכשיו הוא חזר, הפלוס נהיה, המינוס הופך לפלוס. הפלוס נהיה עצום, עד אינסוף. אין לך עסקה טובה מזאת? אין לך עסקה טובה מזאת. זה מכפיל תשואה שאין דומה לו. ולכן אם אנחנו נסכם את הדברים רבותיי, נסכם את הדברים. אנחנו באלול צועדים לקראת תשובה. אנחנו באלול נמצאים לקראת עבודת הכנה, לקראת ראש השנה. ולאחר מכן בסרט ימי תשובה, הכנה, איך קוראים לזה היום? מועד ב'. מועד ב', יום הכיפורים. שבאדם שלא הצליח בראש השנה, עדיין פתוחה לו אפשרות ביום הכיפורים. אבל כל זה, זה בא רק מתוך הכנה, זה לא בא פתאום. לכן תקנו חכמינו שתוקעים בשופר כל יום, והספרדים כבר אומרים סליחות כל יום, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. אבל עיקר עבודה היא לא חיצונית. זה לא התקיעה של השופר באוזניים, ולא האמירה של הסליחות בשפתיים, אלא הכל זה הפנימיות. אחר הפעולות נמשכות הלבבות, השופר, הסליחות נועדו לעורר, כמו שכתב הרמב״ם. כי אפילו ראש השנה, תקיעת שופר אף על פי שמצוות השם היא, רמז גדול יש בדבר. אור ישנים משנתכם ונרדמים מתרדמתכם בשנת הזמן, האדישות. ולהתעורר ולהבין איפה אנחנו נמצאים. זוהי עבודה הניצבת בפנינו
ועם הימים האלה. ויהי רצון שהשם ייתן לנו את הכוח ואת הדעת ואת התבונה, לפקוח עיניים, לפתוח אוזניים, ולהכין את הלב, את הלב שהוא המוקד של עולם התשובה. כמו שאומר הנביא, ולבבו ישוב ושב ורפא לו. ולבבו יבין ושב ורפא לו. כשהבן אדם מבין והלב שב, כמו שראינו, זה כבר תשובה. ואפילו ברמה חלקית. ואפילו על מצווה אחת. ואפילו על עבירה אחת. ואל יאמר בלבבו, מאחר ואני לא יכול את הכל, אז אין לי תועלת התחלה. זה הכל עצת היצר. עצת היצר. לא כן האמת, כמו שראינו מדברי רבתינו ראשונים ואחרונים. והשם יפקח עיני כל ישראל. הזמן מוכשר והזמן רצוי. קרובה ישועתנו לבוא וצדקתנו להיגלות כדברי הנביא. ונזכה לראות את מה שלימדו אותנו חז"ל, והרמב"ם פסק זאת להלכה. אין ישראל נגאלים אלא בתשובה. שנזכה כולנו לתשובה שלמה ולגאולה מהירה.